ראשית, המון המון תודה, אני מופתע ומתרגש מאוד. זה הרבה יותר מהדבר עצמו, ההכרה בזה. כמו שאמרו קודם, אני אישית אבא לנער מגמגם בן 17, זה נוגע לי אישית מאוד, ועזבתי עבודה בשביל זה, והשקעתי איכשהו נראה לי כל הכוכבים מתיישרים סביב הנושא הזה, וזה מאוד חשוב בשבילי. גמגום זה בעיה, זה לא נכות, אבל זו בעיה מאוד קשה ובעיקר מתסכלת. היא מתסכלת פעמיים. ראשית, זה בסך הכל בג קטן, מה זה גמגום? אבל זה מונע כל כך הרבה דברים בחיים. זה מונע ביטחון עצמי, וזה מונע יחסים עם בני הזוג, עם בני זוג, עם בני המין השני, וזה מונע קשרים חברתיים, ו-75% מהמעסיקים אומרים שהם לא יעסיקו מישהו שמגמגם. וזאת הקלה, ובסך הכל דבר פעוט. אבל הרבה יותר מזה, אולי אתם לא יודעים, כמעט כל מי שמגמגם, כשהוא בחדר לבד ואף אחד לא שומע, הוא לא מגמגם. הוא מדבר שוטף. וכשהוא מדבר על ילדים שעוד לא מבינים, הוא מדבר שוטף. וכשמדברים לחיות, מדברים שוטף. יש בדיחה בקרב הקלינאים שאומרים שאצל דתיים, לפי הגמגום, יודעים אם מאמינים באלוהים או לא. כי אם בתפילה הם מגמגמים, אז כנראה מישהו שומע. עכשיו תדמיינו מצב שבן אדם יש לו נכות אחרת, לצורך העניין, עיוורון. רק שבקליניקה, כשהוא מגיע לרופא העיניים, הוא רואה, הכל בסדר. וכשצריך לראות דברים נורא לא חשובים, הוא רואה. אבל כשצריך לראות משהו שהוא בעל משמעות, פתאום הוא עיוור, ואין לו שום שליטה בזה. וככה זה גמגום. המגמגם יכול לדבר שוטף, יש לו את כל הכלים לדבר שוטף. איזה בג קטן עוצר אותו מזה. ובדיוק את זה ניניספיץ' בא לפתור. ואנחנו מקווים לעשות את זה בהמשך, גם עם הפרס הזה. אז תודה רבה לכולם. קרן, המון המון תודה.